הרייס בפיתה. החיטה. החיטה עם בעולם, את חולה על השטיות האלה. גם את כל הזמנת ואושר את עושות על האש בלי סוף. אנחנו נמלא בשר בתוך פיתות ונשים בטוסטר, ועם תחינה אחר כך, וזה יהיה מושלם. יש לי פה בשר של הרייס כבר מוכן. מוכן, לא צריך לעשות כלום. בשר, בקר טחון, עם שומן, טלה, עם כל התבלינים, עם בצל. את בינתיים, תפתחי לי, אני מוסיפה קצת רסק עגבניות, רק כדי לחבר את זה. טוב, זה בלי חומרים ישרים, בלי כלום. אני שמה ממש כף לא גדולה, זה גם... זה כמו שכאילו במקום עכשיו למרוח, נגיד, איזה קטשופ או משהו, אני כבר שמה את זה בבשר, זה מדביק הכל. את בינתיים, תעשי לי חצאים יפים של פיתות, נגיד, תורידי בדיוק את זה. רואה שזה יחתך לנו פה, תיזהרי סכינים מאוד חדים. כאילו חצי פיתה, אבל קצת יותר מחצי, למה אנחנו יודעים שחצי לא מספיק לך. מוסיפה טיפה כמון, בא לי, וטיפה פפריקה, שזה יהיה כזה אדום, נוזלית. אז איזה ריח הולך להיות פה, עכשיו את מתעלפת. שמחה, את האחות, אה? אני הפסקתי לספור. עשירית. עשירית, וואו, למה כמה אנחנו? 14 בערך. וואו, זה מטורף. טוב, בוא נמלא, אני ואת ביחד. אבל יש פה צוות, מה, את לא רואה את כל המורעבים האלה? הם גם אוכלים את זה? הם אוכלים מהכל. חשבתי זה רק בשבילי. הם אוכלים גם את הצלחות. יאללה. את האחות העשירית, וואו. בכמה אני יותר גדולה ממך? 100 שנה בערך. לא, נו, אל תהיה. סתם, בת כמה את בכלל? שמחה, יכול להגיד לי. את לא יודעת בעל פה בת כמה אני. רגע, אני חשב, אם אני... בת כמה? 15 שנה בערך. מה? היה בסרט, את בת 22? כן. 14 שנה. הייתי רוצה להיות כמוך. באמת? כן. מה זה? ברור, מה יש לך? יש לך שאיפות, את מגשימה את, את מה שאת רוצה. את לא כזה קל, לא דימר בילדים. בא לך להיות כמוני רציני? בלי שמים שבא לי להתחלף איתך. בואי, שמחה, תביא. בואי נשים לנו. תראי, זה כיף, זה קל, קלה, קלות. עכשיו אני רוצה עוד קצת שמן זית מלמעלה, כי זה מה שייתן את הקראנץ' לפיתה. איך הם אומרים בתוכניות בישול? ממש מעט שמן זית. הנה, איזה יופי, איזה יופי. האמת, יצא לנו הרבה דברים. יופי. בזמן שזה מתבשל, שמחלי... נו. את תכיני תחינה. את תכיני, דווקא את ולא אני. את מכינה תחינה, יש לנו מוט בלנדר. זה? אוקיי, אני מביאה לך. התחינה הזאת, כמובן, היא בלי מלח, שתדעי. אז מי שאסור לו, מותר לו מלח, זה בלי מלח. ואנחנו, אם נרצה, נוסיף רק קצת. אני רואה אותך בסטורי אצל סימה, אצל אושרת. כל היום את מבשרת. כל היום את מעלה אוכל. זהו, אתה מעל משהו. למה פה את כאילו... אני מכינה לעצמי, לא לאחר. יאללה. תגידי, מה יקרה אם נשים טיפה כמון בתחינה? בוא ננסה. לא יודע, את כאילו מתחבר לי עם הרייס הזה, יאללה. אין, גאונה, אחותך ג'ולי הייתה פה 6 שעות לא הצליחה. וואי, וואי. תעצרי אולי ניתן. נדיר. במסעדה שעבדה אצלי שמחה, הייתה עובדת נהדרת. כן, הייתי מקלפת רק זרים. בואי, קצת ספור נשמע, ירדה, תרימי את זה לכאן. איזה ריח, היא מלא. נהייתי רעבה עוד פעם. תבדקי אם זה לא נשרף מותק, שלא תהייתי ריח, שמריח, ואז בסוף נאכל שרוף. אין בעיה, זה טעים בכל דרך. וואי, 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 שמע ישראל אלוקיי. מה נראה לך? נראה טוב? עוד קצת?
תשאירי. בינתיים אני אתאבל, כי בלתאבל את לא משהו. חוצפני. בונה, אתם עושות ארוחות שחידות עד ואושרת בלילה. לפעמים אני רואה... עליתי 7 קילו, מה, את לא רואה? שמן זית מככב אצלי בתוכנית. טוב, נראה לי שזה די. וואי, וואי, וואי. זה ליגה לאומית. בואי, שמחה, את חייבת לטעום, כן? ברור. רגע. זה לא הכינותי ולא מראש, זה פרש על המוקד. רגע. זה רותח, אני לא רוצה שתצטרפי. אותו אוכל חם יותר מרזה. זה רותח! נרתח. אני מעודד את העם. ערוץ האוכל.